מבקש מכם לפנות את הצומת, אני לא רוצה להשתמש שוב בכוח. יש את תורים, זה מיותר. לפנות את הצומת, אני לא רוצה להשתמש שוב בכוח. אתם סוגרים את הצומת מעל חצי שעה. לפנות את הצומת, תודה. אני לא רוצה להשתמש שוב בכוח. אני מבקש מכם לפנות את הצומת, אני לא רוצה להשתמש שוב בכוח. אם לא תפנו, לא תהיה לי ברירה. יש פה פקקי ענק, אני צריך לפנות את הצומת. מחיתם מספיק. לפנות את הצומת, ולא אני אשתמש שוב בכוח. תודה.